בואו אליהם, בואו אליהם. בואו אליהם. תעמדו לידי, נועה. חמר. תן לי, אני ארביץ. אני אגיד לך מה הבעיה שלו. הוא אכל מהגת. מספיק! איזה יופי. איזה סוס יפה אבל, אה? אבל הוא לא מוציא את זה. הוא לא מוציא כי לא בדרישה. זה מה הוא עונה? סתם, הוא משגע אותה. זה סוס מרביע, זה סוס צריך להיות סגור. תראה. גם זה בחור מרביע, גם צריך להיות סגור. הולך על 4 עולם כל הסחרים אותו דבר. לא, אנחנו לא עולים על פוני. רואים נקבה, מאבדים את הראש, הראש לא עובד. תמשיך, אתה מדבר ישר לפייסבוק זה עכשיו. זה עליך, מה? לפייסבוק, זה עליך. ישר לפייסבוק. לב ברמן, הבן של עקיבא מאשקלון. המרביע הבינלאומי. אבא. נעלה בפייסבוק אם יש לך ביצים. אני מעלה את זה לפייסבוק שלך, שיש לי בעיה עם זה.